עכשיו אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לתת אלוף יוסי קופר ועשר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן. ערב טוב לך, אדוני. ערב טוב גם לכם. תגיד, כמה אנחנו צריכים באמת לחשוש מאיראן, מהיכולת שלה להכות בנו? האם אנחנו לא קצת מפחידים את עצמנו יותר מדי? אשרי אדם פוחד תמיד. אני חושב שלאיראנים יש יכולות מאוד מרשימות. ראינו את זה גם באמצע אפריל כשהם תקפו אותנו. עומדות לרשותם גם היכולות של כל הפרוקסיס למיניהם. לכן אנחנו בהחלט צריכים לקחת בחשבון מתקפה איראנית שתנסה לגבות מאיתנו מחיר משמעותי ולא להקל בזה ראש. ואני חושב שאנחנו לא מקלים בזה ראש, אנחנו נערכים להתמודד עם האפשרות הזאת שתתממש אולי בצורה מאוד משמעותית. ומה שכן, הוכחנו באמצע אפריל שאנחנו בנינו לאורך שנים יכולת להתמודד עם האיום הזה שעמדה לנו בשעת מבחן. והבעיה של האיראנים כרגע היא שאם נחזור על אמצע אפריל והם ישלחו במקום 350-500 טילים וכתב"מים ואני לא יודע מה, ובכל אופן נצליח לרפת, המשמעות של זה מתוך איראן על הדימוי העצמי של איראן ועל היכולת שלהם להרתיע את סביבתם ולאיים על סביבתם תהיה מאוד בעייתית. לכן מה שלאיראנים חשוב זה שלא יהיה שוב כניסיון כושל. אז מה אתה היית עושה? אם אתה ראש הממשלה מצלצל לך ואומר אחרי שירו עלינו, איפה אנחנו מכים באיראן? איך אנחנו פוגעים בהם? מה אתה אומר? תראה, יש כל כך הרבה אפשרויות, אז אני לא יודע להגיד לך מה בדיוק הייתי בוחר וגם לא רוצה לתת להם עצות, אבל אין ספק שאם הם יעשו זאת שוב, יהיה צורך להכות בהם בחומרה. אז בפעם הקודמת הקינו בצורה סמלית כדי להסביר להם שאנחנו מסוגלים לגרום להם נזק לא מבוטל, בלי לגרום את מלוא הנזק הזה. הפעם אנחנו יכולים לעשות יותר. ואם באמת ישראל גם עמדה מאחורי הנייה, זאת אומרת היכולת של ישראל היא לא רק בירי מנגד, אלא גם בכל מיני פעולות יותר מתוחכמות שיכולות לעשות איראן עם נזק כבד, והם לוקחים את זה בחשבון. לגבי הדיון שהיה פה מקודם, האם הם מפחדים מאיתנו לא או לא, זה הכל עניין של, זה לא אפס ואחד, זה איזה מחירים אתה מוכן לשלם כדי לשקם את כבודך. יוסי, זו הנקודה, זה גם הייתה נקודה עם זה היידי בזמנו, וגם הפעם, זה העניין של שיקום הכבוד, זה לא שהם רצו לפתוח לעצמם בעימות ישיר עם ישראל. אדוני, לא בוא נדבר על כבוד, רגע, אני מחזיר אותנו לעזה. בזמנו אתה היית הגורם היחידי במערכת הביטחון שהתנגד לשילוב החמאס ככוח פח פוליטי, להשתתפות בבחירות, היית קול בודד. סופו של דבר, מערכת הביטחון החליטה לאפשר את זה. עוד פעם אנחנו שומעים בעצם הסכמה נרחבת במערכת הביטחון שהאירוע שאפשר לפנות את ציר פילדלפי, אפשר לפנות את נצרים ונוכל לחזור ללחימה גם בעוד 3 חודשים. זה לא מוזר שכל מערכת הביטחון, לפחות הקודקודים, חושבים אותו דבר? כאיש אחד. חושבים אותו דבר? א', זה מוזר ומטריד, כי אני יכול להגיד לך, זה היה אותו דבר גם בשאלה של הסכם הגז בלבנון, וכבר אז התרעתי על חשיבה הקבוצתית הזו שהיא מסוכנת. וגם ראינו את זה בשבעה באוקטובר, וגם הפעם אני חושב שבואו נגיד את האמת. האם כשאנחנו רואים את המנהרה הענקית הזאת שהתגלתה עכשיו, ואני מניח שהיא לא היחידה, ושאנחנו מבינים את כל מערכת המנהרות שעברו מתחת לוואדי עזה, ואפשרו קישור בין צפון עזה לבין דרומה. כן, אנחנו מבינים שיציאה ישראלית משם תאפשר לחמאס להשתקם, אולי ייקח לו יותר זמן, אבל הוא ישתקם, ולכן אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את הדבר הזה. אנחנו צריכים לשלוט בעזה מבחינה צבאית ולהמשיך לשלוט שם. והדיבור שנוכל לחזור, אני זוכר היטב לאחר ההתנתקות, כשאמרו, אם רק תיירה רקטה אחת, אני יודע מה יקרה. אבל כאשר נורו הרקטות בפעם הראשונה, בנובמבר 2005, ההחלטה של, אני הצעתי אגב אז גם כן להיכנס מחדש לפחות לחלק הצפוני של עזה, ממנו נורו הרקטות עלינו, אבל מה שנאמר לי היה, לא יצאנו כדי להיכנס. אז גם כאן אני חושש שאנחנו נעמוד בפני... לא יצאנו כדי להיכנס! מה הכי מצחיק? כל היום גלעד שרון הולך ומספר, הנה, סליחה, אנחנו חייבים להיפרד. תודה לקופר וסר, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור במדינה, עוברים לדובר צה"ל.